נקים, לא ספרו אותם בכלל. שתדעו לכם, כשאתם חוזרים לארץ ישראל, תדעו, בכל נאום אני אגיד את זה. לכל פעם שאני אדבר על השואה, אני אזכיר לכם שאתם יחידי סגולה, נולדתם בתקופה הכי טובה של מדינה, של העם היהודי, שיש לו מדינה והיא מגינה על היהודים. ושתדעו לכם, אם הצבא שלנו, המדינה שלנו תתמוטט, אתם תגיעו גם כן בקרונות כאלו לאושוויץ. חוץ מזה תבואו הביתה, שלא יהיה לכם שום טענות. שלא יהיה לכם שום טענות נגד שום דבר. כי בתקופה שלי, הטענות גם כן לא עזרו. אני מקווה שתחזרו הביתה עם מחשבות אחרות. וחוץ מזה, זה רק היום הראשון של המסע. שתדעו לכם, המסע של פולין זה לא טיול של טיילת. אז תתייחסו לזה. עכשיו, כשאתם יוצאים, בזהירות שלא ייפול הרגל בין הקרון והרמפה.